יפה לנו. ערב טוב לכולם, אנחנו עוד הפעם חצי חצי. חצי בבית, חצי בזום. איזה נחמד זה. שיעור יהדות והורות, אנחנו הפעם לשתי פרשות, פרשת חוקת ופרשת בלק. השבוע אנחנו מיישרים קו עם הארץ. מה שקרה זה שבחג השבועות האחרון, שהיה בדיוק לפני חודש, חג השבועות חל ביום שישי. ואז בשבת בארץ הם התחילו את פרשת, עברו לפרקרו את פרשת נסו, אבל לנו היה יום שני טוב של הגלויות. אז יום שבת היה לנו חג, אז לא קראנו בתורה את הפרשה, וקראנו את נסו רק בשבוע אחרי זה. אז אנחנו כזה בדפיציט של פרשה, והשבוע אנחנו מתיישרים. בארץ קראו את חוקת בשבוע שעבר, והשבוע הם יקראו בלק, אנחנו השבוע נקרא חוקת בלק, ואנחנו מיישרים קו, כאילו נסענו רחוק מעבר לים, אבל אנחנו מתיישרים, כי הלב שלנו תמיד בארץ, נכון? Okay. יש כאלה שלפעמים אני שומעת אתם מדברים, והם מדברים עלינו, שאנחנו גרים פה, ישראלים לשעבר, וזה נורא מעליב, כי אנחנו לא ישראלים לשעבר, אנחנו ישראלים לגמרי, לא לשעבר ולא נעליים, אנחנו רק במקרה פה גם, לא לשעבר, ישראלים, ישראלים, שתדעו לכם, שאנחנו ישראלים, גם אם אנחנו גרים פה. מקושרים בערוץ הישראלי. לגמרי, כל הזמן. אנחנו פה, איך אומרים, אנחנו במערב וליבנו במזרח, אין אפס. אז זהו, אז אנחנו מתיישרים, ובפרשות שלנו יש שני עניינים עיקריים. הדבר הראשון, שזה בפרשת חוקת, זה מצוות פרה אדומה. חוץ מזה, בפרשה השנייה, פרשת בלק, יש את הסיפור עם בלק בן ציפור, המלך שמזמין את בלעם, הנביא הגדול של הגויים, מזמין אותו לקלל את בני ישראל. ואנחנו מקלים את הסוף של הסיפור, בלעם מגיע לקלל, אבל יוצא לו בסוף ברכות. יש מן ההפוך והוא יוצא בסוף ברכות. בפרשת חוקת אנחנו גם נפרדים השבוע משני מנהיגים גדולים, נפרדים ממרים הנביאה ונפרדים מאהרון הכהן הגדול, אבל אנחנו לא מתעכבים על זה, כי אנחנו יש לנו נושא אחר היום לדבר. קראתי לשיעור הפרה, השנאה והקנאה. אז שני העניינים שאנחנו מדברים עליהם, שניהם עניינים מאוד מוזרים ולא ברורים ולא מובנים, אבל אנחנו ננסה להבין גם את העניין, וגם ננסה לראות מה ההוראה, מה הלמידה שיש לנו מהעניין הזה לחיים שלנו עכשיו, כי אנחנו אמרנו חיים עם הזמן. יש את העניין הזה שקוראים את הפרשה, ויש לחיות עם הזמן, כמו שאמר האדמור של, הראשון של חסידות חב"ד, שזה שאנחנו קוראים את הפרשה, זה הכל חג במעגל השנה, ותמיד יש איזשהו משהו שהוא משמעותי עבורנו בזמן הזה מתוך הפרשה. מכיוון שאני זאת שקוראת את הפרשה, אז אני מביאה את מה שאני מתחברת אליו, ואני מתארת לעצמי שזה מהדהד גם אצל כל אחת, משהו בטוח מהדהד אצל כל אחת. אז פרשת חוקת מביאה לנו את המצווה הכי מוזרה בתורה, הכי משונה בתורה, מצוות פרה אדומה. כל האומות של העולם, יש ממש דרשים שלמים שמספרים על איך אומות העולם להגו למצווה הזאת ולהגו לנו בכל הזדמנות ששמעו מה היהודים עושים את הפרה. ואפילו יהודים טובים וגדולים, לא דווקא פשוטי העם, חכמים גדולים בתורה מאוד התקשו להבין את הפשר של המצווה הזאת. מה זה המצווה המוזרה הזאת? אז אנחנו רואים שאחרי פרשת קורח, שתנו בפעם בשבוע שעבר, אשתו של קורח הרי חיממה אותו על משה, היא הציסה אותו, והיא אמרה לו, כאילו, צחוק עושה עמכם זה, היא דברה על משה רבנו, שכל יום בא אליכם בדבר חדש ואומר שכך ציווה הקדוש ברוך הוא. אין זה אלא מעצמו הדברים. ואמר לו, תשמע, הוא ממציא כל מיני שטויות, הוא ממציא כל מיני חוקים. אז זה היה בפרשה הקודמת. ואז הפרשה שלנו פותחת, וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור. דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה, אשר אין במום, אשר לא עליה עול. אתם צריכים לקחת פרה תמימה, זה אומר שלמה, שאין בה מום, אין בה שום דבר שפסול בה, אין לה שום פצע, שום שריטה, שום מכה, שום חולי. לפי רש"י, אפילו אם יש לה שתי שערות שחורות, היא כבר פסולה. ואשר לא על העול, הכוונה שזאת פרה שלא עבדה. היא צריכה להיות בת שנה ופרה שלא עבדה.
פרה שראתה רק באחו ואכלה לכחה עשב, זה הכל. הפרשה הזאת פותחת כאילו בהתנגדות או בניגוד למה שהייתה הפרשה הקודמת, שבפרשת קורח מתחילה ויקח קורח, זאת אומרת הפרשה מתחילה בזה שקורח לקח לעצמו מה שהוא רוצה לקחת לעצמו, הוא לקח את הדבר שהוא חושב שמגיע לו, והפרשה הזאת מתחילה דבר אל בני ישראל ויקחו אליך. בעצם הקדוש ברוך הוא בא ואומר, אתם העם שלי ואתם תעשו מה שאני רוצה ולא מה שקורח עשה. כי אנחנו יודעים איך נגמר הסיפור של קורח, שהוא וכל בני ביתו וכל 250 האנשים שהיו אותו נבלעו באדמה או נשרפו או עלו באש. אז הוא אמר, גם אם זה לא מובן לכם, הקדוש ברוך הוא אומר, עם המצווה הזאת, וגם אם זה לא מוצא חן בעיניכם, אני אומר לכם לעשות את זה, וזה מה שאתם צריכים לעשות. אני אגיד לכם מה לקחת. לא כמו שקורח התנהג, שהוא לוקח מה שהוא רוצה לקחת. הוא אומר, ההתנגדות לא תעזור, כי תראו איך נגמר הסיפור של קורח. אז ויקח קורח, התחילה פרשת קורח, והפרשה שלנו מתחילה, ויקחו אליך. זאת אומרת, האנטיתזה של מה שעשה קורח. קורח לקח לעצמו, קורח ניסה לקחת בכוח, קורח לא קיבל את התפקיד שלו, קורח לא היה שמח בחלקו, קורח רצה לקחת לעצמו מה שלא מגיע לו, מה שלא שלו, אלא שייך למישהו אחר, ואנחנו צריכים, כבר דיברנו על זה, יש לך תפקיד בעולם, אתה צריך להשלים תפקיד שלך בעולם, ולעשות את התפקיד שלך הכי טוב. אתה לא יכול לקחת משהו ששייך למישהו אחר. אז דיברנו על זה הרבה בשיעור שעבר, על היכולת של כל אחד להיות שמח בחלקו, להיות שמחה בחלקך, לחיות בשלום ולהיות מרוצה עם התפקיד שלי, שלך, כל אחת עם התפקיד שלו עלי אדמות. עד כדי שנוודא שאנחנו באמת מבינים את המסר הזה עד הסוף, הקדוש ברוך הוא מצווה ויקחו אליך. הוא בעצם מגיש לנו על מגש של כסף את המצווה הכי משונה בתורה. זאת מצווה כל כך משונה וכל כך לא ברורה, שאפילו שלמה המלך, שהיה חכם מכל אדם, כתב, אמר על המצווה הזאת, על כל אלה עמדתי ופרשה של פרה אדומה חקרתי ושאלתי ופשפשתי, כל זה ניסיתי בחוכמה ואמרתי, איך כמה והיא, מצוות פרה אדומה, רחוקה ממני. לא משנה כמה, שלמה המלך החכם מכל אדם, ניסה להבין את המצווה הזאת, הוא לא הצליח. הוא שאל וחקר ופשפש ולא הצליח להבין את המשמעות העמוקה באמת של המצווה הזאת. אז מה כל כך מוזר במצווה הזאת שאפילו שלמה המלך לא הצליח להבין אותה? אז קודם כל אנחנו צריכים לעשות רגע סדר ולהזכיר לעצמנו את זה שיש בתורה שלוש סוגים של מצוות. יש מצוות על שכליות שנקראות חוקים. מה זה אומר? רבי מלובביץ' מסביר, כמו מצוות פרה אדומה או מצוות שעטנז למשל, שאלה דברים שבבחינת חוקה חקקתי גזרה גזרתי. אלה דברים שהשכל שלנו לא מצליח להבין אותה, ואנחנו אמורים לקיים אותה בבחינת, כמו שהקדוש ברוך הוא אומר, חוקה חוקקתי גזרה גזרתי. אתם צריכים לעשות כי ככה אני אמרתי. יש מצוות שאומנם לא היינו מגיעים אליהם בכוחות עצמנו, אבל אחרי שכבר הם ניתנו לנו, יש לנו יכולת שכלית להבין אותם בכל זאת. למצוות האלה קוראים עדות. זה מצוות שהן בדרך כלל מהוות סמלים לכל מיני אירועים מסוימים, ויש להם מקום בשכל שלנו של בני אדם. אבל ללא ציווי התורה לא היינו מקיימים את המצוות האלה, גם לא היינו ככל הנראה מגיעים אליהם, כי הם לא היו לפני כן. Mm-hmm. כמו למשל שמירת שבת, חגים, תפילין, מצוות ציצית וכדומה, כל הדברים האלה שהם לבד אף אחד לא היה ממציא, כן, כזאת מצווה, אבל ברגע שנתנו לנו אותם ואנחנו, יש לנו אפשרות שכלית להבין אותם, איכשהו להבין מה התועלת שיש מהם, בוא נגיד כן. ככה. ויש מצוות שהם היי, ויש מצוות הגיוניות ופשוטות, שגם השכל האנושי מבין שככה צריך להתנהג, אלה המשפטים. את אלה למשל קיבלנו בעשרת הדיברות, לא תרצח, לא תגנוב, לא תענה ברעך את שקר, לא תחמוד, לא תנאף, אלה מצוות שכל חברה מתוקנת שרוצים לחיות בשלום, מגיעים לרעיונות האלה גם בכוחות עצמם, גם אם זה לא היה כתוב בתורה.
אז יש לנו 100 מצוות הפשוטות ביותר שכל בר דעת בחברה מתוקנת היה מגיע אליהם, שהם המשפטים. יש את העדות שלא היינו חושבים עליהם, לולא הם היו ניתנים בתורה, אבל כשמסבירים לנו אותם אנחנו מבינים את ההיגיון שיש בהם, את התועלת, גם אם הם לא תמיד נחמדות לעשייה. ויש את אלה שלא מובנות לנו, שקוראים להם חוקים, כמו למשל שעטנז, מה אכפת לנו אם זה שחוטים של פשטן וצמר ביחד, למי זה מעניין? עוד 10 דקות זה יתנתק לנו ואנחנו נצטרך להתחבר עוד הפעם. ומצוות פרה אדומה. אז במצוות פרה אדומה, בואו ננסה להבין קודם כל מה זה המצווה, למה היא כל כך מוזרה. אלעזר הכהן מתבקש לקחת פרה אדומה תמימה שלמה שלא עליה, לא היה במום ולא פגע ולא כלום, להוציא אותה מחוץ למחנה ישראל, לשחוט אותה שם, להזות מהדם שלה על אוהל מועד, אל נוכח פני אוהל מועד 7 פעמים. לאחר מכן הוא צריך לשרוף את הפרה בשלמותה ולהוסיף למדורה הזאת עץ ארז ואזוב ושני תולעת. ואת האפר של כל זה מערבבים עם מים, ותערוב את המים הזו יש לה יכולת לטהר את מי שנטמא בטומאת המת. אז קודם כל, זה באמת לא ברור, מה בעניין של הפרה האדומה, ולמה דווקא פרה אדומה, ולמה היא צריכה להיות בת שנה, ולמה היא צריכה להיות תמימה, ולמה צריכים להוציא אותה מחוץ למחנה, ולמה צריכים לשחוט אותה, ולמה צריך להזות את הדם שלה, ולמה צריך לשרוף אותה, ולמה לערבב אותה עם הדברים האלה, ואז להוסיף לזה מים, ולמה המים האלה עם האפר הזה הופכים להיות משהו שמתהר מישהו שתמה. אבל לא סתם מישהו שתמה, אלא מישהו שתמה בתומעת המת. כתוב לנו בפרשה, הנוגע במת לכל נפש אדם ותמה 7 ימים. כל בן אדם שבא במגע עם מת, הוא תמה במשך 7 ימים. זאת התורה כתוב לנו. אדם כי ימות באוהל, כל הבא אל האוהל, וכל אשר באוהל יתמה 7 ימים. שנייה מאמילה, אז אנחנו סבלנות, סבלנות. זה מה שכתוב לנו בתורה. זה לא, אני מנסה להראות לנו כמה הדבר הזה לא ברור. זה מה שאני מנסה להראות. וכתוב גם, וכל כלי פתוח אשר אין צמיד פתיל עליו, זאת אומרת אם המים פתוחים ולא סגורים ככה, אז גם המים טמאים באותו מקום. וכשיש מישהו בתוך בני ישראל שנטמא בטומאת המת, צריך שיגיע אדם טהור שלא נגוע בטומאת המת, ויתהר את האדם הטמא. איך? עם המים האלה. מי נידה קוראים להם למים האלה. המים של הפרה ששרפו אותה ושחטו אותה עם האפר והאזוב ועץ הארז וכל הדברים האלה בתוך הדבר הזה. זה בפנים. הבן אדם הטהור ולקח אזוב, אזוב זה זעתר, כן? וטבל במים איש טהור והיזה על האוהל ועל כל הכלים ועל הנפשות אשר היו שם ועל הנוגע בעצם או בחלל או במת או בקבר. הוא פשוט מזה עליהם, משפריץ עליהם את המים, מרסס אותם. אוקיי, לא ברור לנו. אנחנו מבינים איכשהו בשכל שלנו שיש כל מיני עניינים רוחניים שקשורים בעולמות עליונים, שקשורים לקדוש ברוך הוא, שאנחנו לא מבינים, ולכן המצווה הזאת היא מבחינת חוק, והיא מבחינת חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אי אתה רשאי לעבור על גזרתי. כך כתוב במדרש במדבר הבא. כן? כתוב, לפי שהשטן ואומות העולם מונין את ישראל לומר, מה המצווה הזאת ומה טעם בה? לפיכך כתיב בה חוקה. גזרה היא מלפניה. אין לך רשות להרהר אחריה. לא רק שהיא לא ברורה ואנחנו לא מבינים אותה, בא המדרש ואומר שבשם הקדוש ברוך הוא אין לנו אפילו רשות להרהר אחרי המצווה הזאת, כאילו לפקפק במצווה הזאת ולנסות למצוא את הטעם, כי אנחנו לא נמצא את הטעם של המצווה. אין מצב שנמצא את הטעם למצווה הזאת. אפילו שלמה המלך, החכם מכל אדם, לא מצא טעם למצווה הזאת. אז אנחנו מבינים שבעצם כל הקיומים של החוקים האלה, של הדברים האלה הלא ברורים, אנחנו מצווים לעשות אותם ככה, בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו. באמת מזל שאנחנו לא בחוץ, כי גשם מיסטרי. חלי, טאמז אפ. בסדר, בסדר, אנחנו בסדר.
אז ככה ציווה אותנו הקדוש ברוך הוא, מאהבתו אותנו ומיראתו אותו, אנחנו עושים, אנחנו הבנים, אנחנו מצווים, ואנחנו עושים בלי שכל ובלי היגיון. זאת המהות בעצם של אמונה. אמונה זה אהבה, זה לעשות משהו ככה, כי ככה השני רוצה, בלי שום סיבה אחרת. כמו שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, זכרתי לחסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכדך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. אנחנו הלכנו אחרי הקדוש ברוך הוא במדבר 40 שנה. ישבנו כשאמרנו לשבת, חנינו כשאמרנו לחנות, קמנו והלכנו כשאמרנו ללכת במשך 40 שנה. על האהבה הזאת הוא אמר, אתם בניי, עם סגולה תהיו לי, אתם שלי, אתם הבנים שלי, אתם בניי. אוקיי? אז כשאוהבים, עושים בשביל האחר בתוך המערכת יחסים ככה. לא בגלל שאנחנו רוצים, ולא בהכרח בגלל שאנחנו מבינים בשביל מה, אלא בגלל שאנחנו מבינים שבשביל הבן אדם השני שאיתנו בתוך הקשר הזה, זה ככה הוא רוצה את זה, ככה טוב לו. אז ככה אנחנו עושים את זה בשבילו. לא שואלים למה אתה רוצה את זה דווקא ככה, או למה את מעדיפה את זה דווקא אחרת. כשאוהבים מישהו, עושים מה שטוב לו, ומה שנעים לו, עושים בשבילו. למה לא? לא עסוקים בעצמנו. מה זה לוקח מאיתנו? לעשות בשביל מישהו אחר משהו שהוא אוהב. לא לוקח מאיתנו שום דבר, הנתינה הזאת. להפך. אהבה, השורש שלה זה הב. והב בעברית זה תן. זאת אומרת, אהבה מעצם השורש שלה זה תן לי, תן לי, תן לי. אהבת, הב, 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 תן לי. אבל אנחנו, כשאנחנו מדברים על אהבה בתוך מערכת יחסים, אנחנו מדברים דווקא על נתינה, לא על לקיחה. את זה מי לימד אותנו? את זה מלמד אותנו הרב אליהו דסלר. הרב אליהו דסלר כתב שאהבה היא תולדה של הנתינה לאחר, ולא הקבלה מאחר. אנחנו אוהבים יותר את מי שאנחנו נותנים לו, מאשר את זה שאנחנו מקבלים ממנו, מאשר את זה שאנחנו שנותן לנו. למה? זה מה שהוא כותב, יותר ממה שהנתינה באה בעקבות האהבה, האהבה באה בעקבות הנתינה. הביטוי האמיתי של אהבה הוא לתת, לא לקבל. הוא בדיוק ההפך, הוא לתת. אז כל מי שקשור בעסוק בלקבל מהקשר, בלקחת מהקשר, ולא עסוק בלתת לתוך הקשר, הוא בעצם דן את הקשר הזה לדעיכה, לגסיסה ואפילו למוות של המערכת. כי אתה לא יכול רק לקחת. אתה חייב להיות בעמדת נותן בתוך הקשר, כדי להזין את הקשר הזה, וכדי ללבות את האהבה שלך. כי אם לא תיתן, לא תאהב. לא, זה גם עבודה זוגית. זה גם עבודה בין חברות. צריכים להשקיע בתוך הקשר. לא תמיד אנחנו עושים מה שבא לנו בתוך הקשר. חברות לפעמים הרבה פעמים עושות בשביל השנייה, רק בשביל שהן נותנות לה, כי זה מה שהיא צריכה, שהיא הייתה אחרי ניתוח ומישהו בא לעשות לה פסח בארונות, רק בגלל שהיא הייתה צריכה. נכון, רחלי? רחלי הגיעה, עשתה לי פסח אחרי הניתוח שלי. בכל הארונות היא נקטה לי. למה? כי היא אוהבת אותי, אז היא באה לעשות את זה בשבילי. היא לא באה לקחת ממני, היא באה לתת. זה אהבה. זאת אהבה, הנתינה הזאת, זאת אהבה. זה מה שיש. היא לוקחת ממך knowledge. היא לא לוקחת ממני כלום, אני נותנת. אני נותנת, לא לוקחים ממני שום דבר. את נותנת, היא לוקחת. נכון, אבל עוד פעם, מה שאני, בדיוק על זה אנחנו מדברים עכשיו, אנחנו מדברים על זה שקשר, לא משנה בין מי למי, בין שתי חברות, בין בני זוג, בין אדם לקדוש ברוך הוא, זה עניין של נתינה כאן. ככל שאתה נותן יותר, אתה משקיע יותר בתוך הקשר הזה, אתה אוהב יותר את הצד השני. וזה הקטע של אמונה. אמונה מלשון להתאמן. אנחנו מתאמנים בלאהוב. אנחנו בעצם מתאמנים באהבה נכונה. ואהבה נכונה זה אהבה שבה אתה נותן לצד השני. לא מצפה לקבל, אלא נותן לצד השני. זאת האהבה הנכונה. הקשר הנכון והטוב והבוגר זה קשר שבו שני בני הזוג עסוקים בלרצות את הצד השני. לא במה יש לשני לתת לי, אלא בלרצות את הצד השני. הרב יובל כהן אשרוב אומר, אני לא מרשה מריבות בבית, אבל אם כבר רבים תריבו, מי מוכן, מי רוצה לה שהשני יישב וינוח ואני אשתוב במקומות הכלים. על זה תריבו. לא על אתה תשטוף את הכלים, אלא אתה תשב ואני אעשה את הכלים, או את תשבי ואני אעשה את הכלים. על זה תריבו. לא על אני עושה יותר,
אני עושה יותר, אני יותר מסכן, את יותר... לא, הפוך. על זה צריך לריב. תחשבו למשל על דוגמה שבעל רוצה, מאוד אוהב את אשתו, והוא רוצה להפתיע את אשתו ליום הולדת שלה, והוא מזמין מקום באיזה מסעדת יוקרה על, שצריכים להזמין חודשים מראש מקום במסעדה הזאת, וביום היום הולדת הוא מגיע עם לימוזינה, ומתלבשים והם יוצאים למסעדה, וזה באמת מסעדה, כל הסלב שם, כל המי ומי במסעדה הזאת, היא יודעת שזה מקום שבו אין מצב עד שהוא הצליח, או נו, עכשיו אנחנו נתקלנו באמצע הסיפור, אז רגע, אנחנו נתחבר בחזרה, באמצע הסיפור שלנו על ה... על ה, על המסעדה, אנחנו מחכים שנייה שכולם יחזרו ל, לזה, לקו, יעלו על הקו. מי בשידור? הם מתחברים לאותו קו שהיה קודם, לאותו לינק? תכף אנחנו נראה אותם פה. עולים, אז אנחנו בינתיים מחכים עם הסיפור של הבעל, של בבעל, הבעל שמזמין למסעדה. הבעל שמזמין... הבעל מזמין למסעדה את אשתו, עושה לה הפתעה ליום הולדת. הבעל המאוהב. נו. את עובדת קשה עכשיו. כן. והרבה אנרגיה. כן, זה המון אנרגיה. הנה לבנה מגיעה, מצטרפת אלינו. הנה גילי, הנה טל. הנה. עוד שנייה נחכה לחלי גם שתחזור אלינו. הנה חלי, וכולם פה, נכון? זה מה שהיינו כאן קודם, נכון? יופי, אז אני ממשיכה. אז הם מגיעים למסעדה, והם נכנסים למסעדה, ומתיישבים, שולחן עם מפה וזה כזה, שולחן יפה, ואז הבעל שלה אומר לנו, תראי איזה יופי, תראי איזה מקום הזמנו לנו, הסטקייה הכי טובה בעיר. אז היא אומרת לו, כן נשמה, אבל אני צמחונית. איזה מין אהבה הזאת? את מי אתה אוהב כאן בדיוק? את מי אתה אוהב? אותה או אותך? למי הזמנת את המסעדה הזאת? היא צמחונית, היא לא אוהבת סטייקים. מה אתה מזמין אותה למסעדה של סטייקים? אהבה זה לעשות בשביל השני את מה שהוא צריך, מה שנכון בשבילו. מה שנכון היה בשבילה זה לקחת אותה לאיזו מסעדה של יאפים כזאת בוויליג' שאוכלים עשבים וקרקרים ובוטנים. זה היה טוב בשבילה. היא לא אוכלת סטייקים. אז את מי הוא אוהב פה? אותה או את עצמו? הרב דוקטור טוורסקי קורא לזה אהבת דגים, פיש לב הוא קורא לזה, למה? כי הוא אומר, אם אתה רואה נגיד בחור צעיר אוכל דג ואתה בא ושואל אותו, בחור צ'יק, למה אתה אוכל את הדג הזה? והבחור עונה, אבל כי אני אוהב דגים. אז הוא אומר לו, ככה אוהבים דגים? אתה אוהב את הדג בגלל שאתה אוהב אותו? הוצאת אותו מהמים, הרגת אותו ובישלת אותו ועכשיו אתה אוכל אותו, זה אהבה, ככה אוהבים? אל תגיד שאתה אוהב את הדג, תגיד שאתה אוהב את עצמך, כן? בגלל שהדג טעים לך, הוצאת את הדג מהמים, הרגת אותו ובישלת אותו. והוא אומר, בדרך כלל, מה שמכנים אנשים, בדרך כלל אהבה, הם באמת מתכוונים לאהבת דגים. כשזוג צעיר מתאהב, בחור ובחורה מתאהבים אחד לשני, מה המשמעות של זה? הוא שואל, הוא אומר, זה אומר שהוא ראה בבחורה הזאת, מישהו שהוא מרגיש שהיא תוכל לספק לו את כל הצרכים הפיזיים והנפשיים שלו. והיא הרגישה שהבחור הזה הוא מישהו שיכול לספק לה אותו דבר, את הצרכים הנפשיים והפיזיים שלה. אבל כל אחד מהם בעצם מחפש את מילוי הצרכים של עצמו. וזה לא אהבה. זאת לא אהבה של האחר. זאת אהבה עצמית. האחר הופך להיות אובייקט. האחר הופך להיות כלי לסיפוק העצמי שלי. וזה אהבת דגים, זאת לא אהבה אמיתית. אהבה חיצונית, בניגוד לאהבה פנימית, היא לא מה אני עומד לקבל מאחר, אלא מה אני מתכוון לתת לבן אדם האחר. ואז הוא מזכיר גם בסיפור הזה שהוא מספר את הרב דסלר, שאומר, הוא מסביר, שאנשים עושים טעות רצינית שהם חושבים שאתה נותן למי שאתה אוהב. כן, אתה גם נותן למי שאתה אוהב. אבל אהבה אמיתית, זה אתה אוהב את אלה שאתה נותן להם. ולמה? מכיוון שהנקודה היא שאם אתה, אם אני נותן משהו, אם אני נותנת לך משהו, אז אני בעצם משקיעה בך משהו מעצמי. ובאופן טבעי, אהבה עצמית חקוקה בכל אחד ואחד מאיתנו. זה הישרדותי, האהבה העצמית הזאת. אז כל אחד בעצם אוהב את עצמו. אז כשהחלק הזה שבי, שאני נתתי לך, עכשיו נמצא אצלך,
אז אני אוהבת את החלק הזה שלי בך. כי אני מושקעת בך. אז ככל שאני משקיעה בך יותר, בכל אחת ואחת מכם אני משקיעה יותר, ככל שאני שמה יותר מעצמי בכם, אני יותר ויותר אוהבת אתכם. אז ככל ש... מי אומר את זה? שזה אנוכיות הדדית? אנוכיות הדדית. לא, אנחנו אומרים שזאת לא אהבה אמיתית. זה לא זאת הנקודה. את אומרת, אני אוהבת זה, ואני אוהבת את מה שאני בך. זה לא בדיוק, אני מנסה להסביר מאיפה מגיעה, למה האהבה הזאת היא נולדת בכלל. היא נולדת לא מכיוון שזה דבר שנעשה באופן מודע, אבל עצם הנתינה לאחר גורמת לי, בגלל שאני משקיעה באחר מעצמי, אז הקשר שלי לאחר הופך להיות חזק יותר כמו אל עצמי. זה ואהבת לרעך כמוך. נכון, וגם הצד השני עושה לגבייך אם הוא אוהב אותה. אם הוא לוקח אותי, אם הוא לוקח צמחונית למסעדת סטייקים, אז הוא לא ממש אוהב אותה, אוקיי. אז אם זה עד עכשיו לא היה מספיק מוזר, כל הקטע הזה של הפרה האדומה, מגיע הקטע העוד יותר מוזר עכשיו. אפילו יש עוד יותר מוזר עכשיו. כתוב, והייתה להם לחוקת עולם, ומזה מי הנידה, יחבס בגדיו, והנוגע במי הנידה יטמע עד הערב. מה הוא אומר? מה כתוב לנו? הבן אדם הטהור שנגע במי הנידה והיזה אותם, הופך להיות טמא. זאת אומרת, הטהור שנגע במי הנידה וטיהר את הבן אדם הטמא, הופך להיות עכשיו טמא בעצמו. רק עד הערב. מה? כאילו, איך אפשר בכלל להבין את הדבר הזה? מה הקטע? איך זה בכלל יכול להיות מובן? התורה אומרת לנו שמי שהיה תמה, מהנידה עם אפר הפרה והאזוב וכיופה, מתהרים, אבל הטהור הזה שיזה את המים האלה על התמה לתאר אותו, עכשיו תמה בעצמו עד הערב. וכל מי שהוא הטהור נגע בו, גם יהיה תמה עד הערב. זה כל כך נומן, מה פשר הדבר הזה? איך אפשר שאותו דבר יתהר בן אדם אחד ויתמה בן אדם אחר שהיה קודם טהור? איזה מין סיבוב זה? איפה ההיגיון בזה? לא הגיוני בכלל הדבר הזה. אז זהו זה, שזה חוק. זה לא אמור להיות הגיוני, זה חוק. וחוק מבחינת התורה אין לו היגיון. או לפחות אין לו היגיון כזה שהמוח המוגבל שלנו יכול להבין. והסיבה שאני אומרת מוח מוגבל זה לא בגלל שאנחנו טיפשים, אלא בגלל שפיזית המוח שלנו מוגבל בתוך גולגולת. הוא תחום, יש לו גבול, ולכן הוא מוגבל. אנחנו לא יכולים להבין מושג של אין סוף ללא גבול, כי ההיכרות שלנו עם העולם היא באמצעות הגוף שלנו, והגוף שלנו יש לו גבולות בעצמו. אז מאוד קשה להבין רעיונות שהם לא מוגבלים, כי אנחנו בעצמנו מוגבלים. אז זה מאוד קשה להבין את זה. עברתי דק אחד או שניים, אוקיי. ולכן התורה קוראת למצוות הזאת, המצווה הזאת של הפרה האדומה, זאת חוקת התורה. היא לא קוראת למצווה הזאת, זאת חוקת הפרה. אנחנו מדברים כל הפרשה על מצוות פרה אדומה, אבל התורה קוראת לזה, זאת חוקת התורה, כך היא פותחת, זאת חוקת התורה. היא באה לייצג כאן בעצם המצווה הזאת, בעיניי לפחות, את כל התורה כולה. את המשמעות של התורה, את הרעיון שעומד מאחורי התורה, שהוא שהתורה כולה בעצם זאת מערכת של חוקים. ומערכת של חוקים נקראת דת. דת זה לא בעברית, דת זה לא ריליג'ן, אלא דת בעברית זה חוק. ומאיפה אנחנו לומדים את זה? אחד המקומות שאנחנו לומדים את זה, למשל, זה במגילת אסתר, שכתוב, והשתייה כדת אין אונס, כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. והאבן עזרא מפרש כדת, הוא החוק ששם המלך, עליו אין להוסיף וממנו אין לגרוע. סליחה? כדת וכדין, יפה. כדת משה וישראל. כדת, זה החוק, דת גם בסוף, והוא אומר, גם זאת התורה, בזאת הברכה גם כן, משה מדבר, זאת התורה אשר שם משה, אש דת למו,
כאילו נתן את החוקים, את החוקה הזאת להם, באש, אש כתובה על, על הזה. כן, זה בית... משה וישראל. נכון, זה חוק. אז דת זה בעצם חוק, זה לא religion. זאת אומרת שכאן מדברים באנגלית על, על religion, אי אפשר לתרגם מעברית לאנגלית, זה לא, לא אותם מונחים. כאן religion זה כמו חוג אחרי צהריים, רוצים, הולכים, לא רוצים, לא הולכים. זה... אצלנו המשמעות היא שונה לגמרי, זה ספר חוקים. זה, וזאת חוקת התורה, בעצם בעיניי התורה כולה, גם החוקים, גם העדות, גם המשפטים, כולם שווים בעיני הקדוש ברוך הוא, והוא בעצם אומר לנו, זה שכמה מהמצוות עושות לכם היגיון זה מאוד נחמד, אבל זאת לא הסיבה לעשות את המצווה. הסיבה שבגללה אנחנו מקיימים מצווה, כל מצווה, זה בגלל שזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעשה, נקודה. זה שאנחנו מבינים חלק מהם זה נחמד ונעים בשבילנו, אבל זאת לא הכוונה. הכוונה היא לעשות בין אם אנחנו מבינים ובין אם אנחנו לא מבינים. ולכן אני חושבת שהמצווה הזאת מייצגת בעצם את כל, את כל המצוות של התורה. כי כולם אמורים, אמורות להיות בבחינת, אין כאן בחירה. גם אם אתה מבין את זה וגם אם את לא מבינה, גם אם זה נחמד לך וגם אם זה לא נחמד לך, לכולם יש, לכל המצוות יש את אותו מעמד. כולם בבחינת צריכים לעשות אותם. בין אם רוצים ובין אם לא רוצים, בין אם זה נחמד ובין אם זה לא נחמד. כמו שכתוב, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אי אתה רשאי לעבור על גזרתי, ולא משנה מה זה יהיה. בין אם זה לא תרצח, לבין אם, בין אם זה חוקה בפרה אדומה. זה לא משנה. זאת חוקת התורה. הרעיון לדעתי שעומד מאחורי המצווה הזאת, זה הרעיון שבעצם עומד מאחורי התורה כולה. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אי אתה רשאי לעבור על גזרתי. הרעיון הזה, שזה בא כמכלול שלם, כחבילה אחת, take it, don't leave it. לא take it or leave it, take it, don't leave it. ולפעמים צריך לעשות, כי פשוט צריך לעשות. לא בגלל שאנחנו מבינים את זה, לא בגלל שאנחנו רוצים את זה, אלא מכיוון שלנו יש ברית עם הקדוש ברוך הוא, ובברית הזאת קיבלנו ספר חוקים, שאנחנו אמורים פשוט לעשות, כי אמרו לנו. אז הסיפור שכבר חלק מכם מכירות אותו כבר, אני אספר אותו עוד הפעם. לפני משהו כמו 9 שנים, היו כל מיני אירועים שהובילו לזה שלקחנו מיניוון ונסענו לאדמור מקליב בוויליאמסבורג, בברוקלין. זה היה יום גשום, יום אפרורי של יוני 2011. יוני 2011. אני זוכרת טוב מאוד שזה היה יוני, כי אני זוכרת שהימים היו ארוכים להחריד. שוב הפרשה מתחברת. מתחבר לנו, כל הזמן מתחבר לנו. נסענו במינימן איזה 4 נשים ושניים מהבנים שלי, כי לא יכולנו להגיע רק נשים לרבי, היה צריך להגיע לנברים. בקיצור, הרבי הכניס אותנו. אז הרב ישב בראש שולחן מאוד ארוך, הבן שלי עמד לימינו, ממש ליד הרב, ולי הורו לעמוד בצד שמאל בקצה של השולחן, כאילו די ממול כזה מהם. ומהמקום שאני עמדתי לא ממש שמעתי מה הרב מדבר עם הבן שלי, כי הוא מדבר מאוד בשקט הרב, הוא איש זקן, הוא חולה, לא ממש שמעתי מה הוא אומר. והבן שלי כמה פעמים זכות התכופף אליו, אמר לו וואט וואט, כאילו ממש הוא לא, היה, אפילו לא, הוא עמד לידו וקשה היה לו לשמוע. אבל מה שכן ראיתי, ריגש אותי בצורה ממש עד דמעות, לא שזה קשה אצלי לבכות, אבל זה ריגש אותי עד, באמת עד דמעות, במיוחד שאת עומדת בכזה מעמד ולא נעים לך לבכות ואת לא יכולה כי הדמעות עולות לך. אני, הרבי הזה אחז ביד של הבן שלי והוא מלטף לו את היד והוא מסתכל עליו כאילו זה הבן העובד שלו והוא אוהב אותו אהבה, הוא כאילו... מאיפה האהבה הזאת? אני לא, האהבה הזאת ריגשה אותי ברמות שאני אפילו לא יכולה לתאר. ליטף לו את הלחי וליטף לו את היד ומסתכל עליו וחואב אותו, איזה אהבה, משהו. ממש לא יכולתי לעצור את הדמעות. בקיצור, הגיע תורי, אמרו לי טיפה להתקרב שם בצד של השולחן שאני אשמע, והוא התחיל לשאול אותי, והוא חזר על אותם 2 שאלות כל הזמן, ואני מנסה להתפתל ולא להתחייב ולענות לו איכשהו, בלי להתחייב על שום דבר. עכשיו, באותו זמן כבר הייתי כמה שנים טובות בתוך התהליך של חזרה בתשובה. כן? כן, המטבח כבר היה, 2010 כבר עשינו את המטבח. ב-2010 כבר, זה כבר היה שלב שכבר עופר ידע והילדים הסכימו וכבר הכשרנו את המטבח ועשינו חלב בשר במטבח, כאילו שנה לפני זה. כבר הייתי מאוד עמוק בתוך התהליך.
לא נסעתי בשבת כבר יותר משנה. וואו. אז, בתקופה ההיא, וכבר מטבח היה עם פלטה ועם מחם, ו... אבל עדיין הייתי רואה טלוויזיה בשבת, עדיין הייתי מחבה ומדליקת האור, כאילו, לא הייתי עד הסוף בתוך זה, כאילו... בקיץ קיץ, אחרי הפעם השלישית או הרביעית, הוא שואל אותי, כזה קצת בעצבים, הוא אומר לי, ואם יגידו לך שיש משהו שיכול לעשות, להציל לך את החיים, גם תעשי אותו בערך? כי שאלתי על שמירת שבת, אמרת לו, בערך כזה, כאילו, לא עד הסוף. אז הוא אמר לי, ואם יגידו לך שיש משהו שיכול להציל לך את החיים, גם תעשי אותו בערך? אז נעלמתי דום, מה אני אגיד לו? כאילו זה התקיל אותי. אז הוא אומר לי, תבטיחי לי שאת שומרת שבת, ואני שותקת. אני ברוב חוצפתי שותקת. לא מוכנה להתחייב. לא, אני לא מוכנה להתחייב, כי אני, אם אני מתחייבת, אני עושה, אני לא יכולה לשקר לו בפרצוף. כאילו אם אני אגיד שאני עושה, אני עושה. אז הוא פעם שנייה אומר לי, תבטיחי לי שאת שומרת שבת, ואני החצופה שותקת. אני לא עונה לו. הרבי מקליב, אני לא עונה לו. ואני יודעת שאני מתחצפת, אבל אני לא רוצה להבטיח משהו שאני לא רוצה, לא, מה? הוא דפק, שם דפיקה על השולחן, מה זה דפיקה על השולחן? ובקול החלוס שלו הרים אותו, הוא אמר לי, תבטיחי לי שאת שומרת שבת. אז לא, אז כאילו כבר לא היה לי נעים, אז אמרתי לו, בסדר, בסדר, אני מבטיחה. וברגע שאני אומרת לו את זה, אני בפנים כזה, לא, אבל אני לא רוצה. אני לא רוצה, טוב לי ככה. טוב לי באיפה שאני, מה אתה מזיז אותי מאיפה שאני? נחמד לי וטוב לי. לא רוצה. ואנחנו יוצאים החוצה, ואנחנו בדרך בחזרה הביתה, ואני בוכה באוטו. מה עשיתי? למה באתי לכאן? למה דווקא אני? למה דווקא אני? למה לך הוא לא אמר לשמור שבת? למה לך הוא לא אמר? למה לך הוא לא אמר? למה רק לי הוא אמר לשמור שבת? מה עשיתי? למה באתי לפה? אני לא רוצה. בוכה. אל תשאלו איזה בכי. באמת, ממש ריחמתי על עצמי נורא. הרגשתי שעולמי חרב עליי. אמרתי, מה עד עכשיו היה הכל בכיף ובאהבה ובהנאה, ובאמת הכל עשיתי מתוך, מה עכשיו באונס, אונסים אותי, אונסים אותי, אני ממש הרגשתי נורא. ואז הבן שלי אמר לי שני דברים נפלאים, באמת שהרחיבו לי את הנשמה. דבר ראשון, הוא באמת בן אדם פשוט מקסים, הוא אמר לי, אמא, את יודעת מה, אני אשמור איתך שבת. שזה באמת, אין לי מילים, באמת. במשך שנה הוא עמד בהבטחתו ושמר איתי שבת. וואו, הגדול? לא, דן. וכשהוא ראה שאני עדיין לא נרגעת מהבך, הוא אומר לי, אמא, די, באמת, מספיק. ואז הוא החזיר לי בחזרה את כל מה שאני כל השנים אומרת להם. אמא, לפעמים צריך לעשות כי פשוט צריך לעשות. ואני אמרתי, טוב, תשמעי, עכשיו את מקבלת בחזרת החינוך שלך, הנה זה חוזר אלייך. לפעמים צריך לעשות, כי צריך לעשות. עדיין, שתבינו, שלושה ימים המשכתי לפקוד ולהתאבל על מר גורלי שאני חייבת לשמור שבת, ובאמת שמירת השבת הראשונה זה היה חודש יוני, שכמו שאתם יודעים זה הימים הכי ארוכים של השנה. הכי ארוכים של השנה, אני זוכרת שמוריה התקשרה אליי במוצאי שבת, שאלה אותי, נו, איך היה? אמרתי לה, כמו יום כיפור עם אוכל, זו הייתה החוויה הראשונית שלי עם השבת. אז אנחנו עושים fast forward כמעט 5 שנים אחר כך, כולכם יודעים איזה נס גדול קרה לי. אם זה היה בגלל זה או לא, אני לא יודעת, אבל חלק מזה בטוח היה קשור לזה, אין לי בכלל ספק. הוא ראה כמעט 5 שנים קודם מה מצפה לי, והוא פשוט נתן לי את התרופה לפני המכה. אני לא מכירה את הסיפור. אני אספר את זה אחרי שנסגור את ההקלטה. חיי ניצלו בנס. אז זה הקטע של הלפעמים צריך לעשות, פשוט כי צריך לעשות, והקפיצה הזאת, כאילו מה כבר היה ההבדל? כבר שמרתי שבת, לא נסעתי, פלטה, מחם, הכל, כאילו מה? כולה לחבות את הטלוויזיה ולא לגעת בשלטר. זה כלום. נכון. זה כלום. ועדיין אני בכיתי כאילו חרב עליי עולמי. למה? כי מכריחים אותי לעשות משהו שאני לא רוצה. כי זה לא בא לי בכיף. זה לא בא לי מבפנים. אבל זה הקטע. זאת ההוראה של התורה שלנו בפרשה הזאת. זאת חוקת התורה.
לא כל דבר צריך להיות מלווה בהסברים, לא כל דבר צריך מסע ומתן, לא כל דבר צריך לקבל את ההסכמה של הצד השני, במיוחד שמדובר בהורים וילדים. אנחנו צריכים להבין, זאת ההוראה, התורה מלמדת אותנו כאן משהו. הורה זה לא אמור להיות דיקטטור שמקבל, מגדל ילדים באווירה דיקטטורית, ממש לא. אבל הורים, אם הבריאות הנפשית של הילדים חשובה לכם, אם החוסן הנפשי שלהם יקר לכם, לטובתם, אתם צריכים לפעמים לדרוש מהם לעשות, למה? כי צריך. כי אמרתי. כי לפעמים צריך לעשות, פשוט כי צריך לעשות. בלי הסברים, בלי מסע ומתן, ובלי שהילד יסכים ברוב טובו לעשות את מה שמבקשים ממנו. למה? למה זה כל כך חשוב? אני דיברתי על זה כל כך הרבה פעמים, ואני אחזור על זה עוד פעם. ילדים שגדלים בלי גבולות, עם גבולות פרוצים, יהיו ילדים חרדתיים, אלא ילדים שמפחדים מהעולם. הם ילדים שמפחדים לצאת אל העולם. הם פוחדים. למה? כי לא בטוח להם מבפנים. והסיבה שלא בטוח להם זה מבפנים, מכיוון שהם מלכתחילה, בשנים שעיצבו אותם, לא נתנו להם מרחב מגודר, שבתוכו הם יכולים להסתובב ולחקור את העולם ואת עצמם באופן חופשי ובטוח. כשהכל פרוץ זה מפחיד. זה מפחיד כי אתה לא יודע לאן אתה יכול להגיע. מי שומר עליי? לאן אני אגיע? אולי אני אפול? אולי יש שם תרום? מי שומר עליי? אבל כשיש גבולות והילד יודע שיש הורה שמגן עליו בתוך הגבולות האלה, שיכולים גם להיות גמישים, זה לא צריך להיות משהו נוקשה, זה לא חינוך יקי או אנגלי. אבל ילד יודע שיש, שהוא מוגן בתוך גבול, בתוך הגבולות האלה הוא יגדל בטוח. כי יש לו ביטחון לחקור את הסביבה שלו ולגלות את עצמו במקום בטוח. והילדים האלה יגדלו להיות אנשים שיש להם ביטחון עצמי וערך עצמי. אלה אנשים שיגדלו באמת וייצאו אל העולם להגשים את עצמם עם חוסן פנימי. כי הם גדלו איתו. אבל ילד שגדל בלי הגבולות האלה, בלי הלפעמים הורה שבא ואומר לו ככה, כי אני אמרתי, כי יש גבול. כי אני לא כל דבר צריך להסביר, או לא כרגע, אני אסביר בעוד יומיים, אני אסביר עוד שעתיים, כרגע פשוט תעשה. ילד שמכיר את הקונספט הזה, אמנם הוא מתמרד נגד זה, כי זה לא נעים, כמו שאני בכיתי 3 ימים, אבל בסופו של דבר, הגבול הזה הוא לטובתו. לא בגלל שרק הגבול הזה שומר עליו, זה מכיוון שרק בתוך גבול ברור בן אדם יכול, או במיוחד ילד, למצוא את עצמו, לחקור את העולם ולגלות את עצמו, במתוך מקום בטוח. את הקונספט הזה גם חקרה לפני הרבה שנים, ב-1979, פסיכולוגית אמריקאית בשם מרי איינסוורת, ככה קראו לה. היא נפטרה ב-1999, היא הייתה בת 86, כאילו הרבה מאוד שנים התעסקה בתחום. והיא חקרה את המושג שנקרא התקשרות, או מה שאנחנו מכירים באנגלית בתור attachment. אז היא בדקה כל מיני סגנונות של התקשרות. היא רצתה לראות, היא קראה לזה מצב הזר, stranger something באנגלית, לא זוכרת בקוראים לזה באנגלית, והיא עשתה איזשהו ניסוי של אמא עם פעוט נמצאת בתוך חדר, ופתאום נכנסת אישה זרה לחדר, ונשארת בחדר כמה דקות, ואז אחרי כמה דקות האמא יוצאת מהחדר והפעוט נשאר לבד עם האישה הזרה, ואז אחרי כמה דקות האמא חוזרת בחזרה. והבחינה הייתה לראות איך הפעוט מגיב כשהאישה הזרה נכנסת, איך הפעוט מגיב כשהאישה הזרה נשארת והאמא יוצאת, ואיך הוא מגיב כשהאמא חוזרת, איך הוא מקבל בחזרה את האמא גם כן. כל הדברים האלה נבדקו, עם הרבה מאוד פעוטות ואימהות, עם הרבה מאוד זוגות של פעוטות ואימהות. זה לא ניסויים מסוג הניסויים האחזריים כמו של הרלו עם הקופים או איך לא זוכות איך קוראים לו עכשיו, הוא עם הגרדנר, אני חושבת זה היה עם הילד עם האחברוש הלבן, שהוא נתן לו אחברוש לבן, בהתחלה הוא ליטף אותו ואז הוא השמיע לו צליל מפחיד בזמן שהוא היה עם האחברוש, וכל פעם שהוא ראה אחברוש הוא נבהל בגלל שהוא זכר את הצליל. פעם היו עושים ניסויים מאוד לא אתיים, אבל בתקופה היא כבר עשו ניסויים שהם לא פוגעים באף אחד. אז היא מצאה שיש בעיקר שלושה סוגים של התקשרות שהיא יכולה להבחין בהם אצל כלל הפעוטות. ההתקשרות הטובה ביותר זה התקשרות בטוחה, זה פעוטות שהפגינו ביטחון
בזה שהאימא נגישה להם, ולא להם סימני חרדה כשהם נפרדה מהם. הם יכול להיות שהם בחו טיפה, אבל לא סימנים של חרדה. וגם כשהאימא חזרה, והם לא נכנסו ללחץ מזה שהם נשארו עם בן אדם זר, כי הם הרגישו בטוחים, וכשהאימא חזרה, אז הם נורא סמכו לראות את האימא, לא הייתה היסטריה. לא הייתה היסטריה, אוקיי? אז זאת מערכת התקשרות תקינה. אנחנו רואים, אוקיי? ואותו דבר גם ראו שתי מערכות שהן לא תקינות. אחת שהתינוק היה, הפעוט נכנס ממש לחרדה, לסרטים, שאימא שלו יצאה מהחדר, וכשהיא נכנסה, או שהוא התעלם ממנה לחלוטין, אני ברוגז איתך, או שזה היה בכי היסטרי שאי אפשר להרגיע. ועוד צורת התקשרות הייתה, שזה הייתה נמנעת, כאילו פשוט, כאילו אדיש. אבל האדישות הייתה כזאת שהוא גם היה אדיש לאימא שלו אחר כך. שזה לא תקין. אז אנחנו מזה גם למדנו שמתי ילד מפתח תחושת ביטחון של התקשרות תקינה, כשהוא מקבל את זה בצורה בטוחה. אז בטוח לו. אז כשבטוח לו, אין לו בעיה שאמא מתרחקת ואמא חוזרת, כי בפנים בטוח לו. יש לי משהו להגיד. תגידי. אם הבדיקה הזאת היא נעשתה על ילדים שאימא שלהם באופן קבוע יצאה, השאירה אותם עם אנשים זרים, חזרה התהליך הזה, או שזו הייתה קבוצה של אנשים שהילדים היו רק עם אימא שלהם, כן. ופתאום מגיש להם מישהו. כן, זה. כל הילדים, התנאים הראשונים היו זהים אצל כולם. הילדים שנבחנו היו ילדים שכולם גדלו עם האמאות שלהם, לא עם אנשים זרים. לגדל עם אמאות פה? לא, לא עם מטפלות. חשופים. אנחנו לא ניכנס כרגע לניסוי עצמו, אבל כשעושים ניסוי הם בדרך כלל מוודאים שהתנאים ההתחלתיים הם זהים, כי אחרת זה באמת לא, אין לזה שום היגיון לניסוי הזה. כי לקחת ילד שרגיל שאמא שלו כל בוקר הולכת לעבודה והוא נשאר עם מטפלת, זה לא אותו דבר כמו ילד שרגיל להיות עם אמא שלו בבית. אז כמובן שכל התנאים הראשוניים הבסיסיים היו זהים. אבל אנחנו כן רואים, הטיפול האמאי, ההתקשרות האמאית היא לא זהה. היא פשוט לא זהה. לא בהכרח בגלל שמשהו לא בסדר עם האמא. לפעמים זה הטמפרמנט של הילד עצמו. ההתקשרות היא לא 100% תלויה רק בהורה. היא תלויה הרבה מאוד בהורה, אבל יש גם את הילד כאן. לפעמים יש אימא וילד שלא, אין חיליה, זה קורה גם כן, זה גם קורה אצל ילדים, אבל זה לא חשוב. הרעיון שרציתי כרגע להדגיש, זה את העניין של תחושת הביטחון הפנימית שילד מקבל. שכמה זה חשוב, וכמה חשוב הדברים שאנחנו עושים כהורים, החלק שלנו בעניין, שמשפיע על רמת הביטחון של הילדים שלנו. והשיעור שלנו בעצם היום, מה שאני מנסה להעביר, זה הרעיון הזה של זאת חוקת התורה. וחוקת התורה זה שלפעמים צריך לעשות פשוט כי צריך לעשות. לא לשאול שאלות. פשוט לא לשאול שאלות. כי אם אנחנו לא נפנים את הרעיון הזה, אם לא נפנים את ההוראה הזאת של התורה, את הלמידה המדהימה הזאת, בסופו של דבר יצא שכרנו בהפסדנו. למה? כי אם אנחנו באמת מעוניינים לגדל ילדים שיהיה להם טוב, ילדים שמסוגלים להגשים את עצמם, ילדים שיהיו מאושרים. האמת היא שרק מסגרת של גבולות, כולל אלה כאלה שעושים רק כי צריך לעשות פשוט, בלי הסברים ולא, ובלי הסכמים ובלי הסברים, רק אלה מייצרות בסופו של דבר ילדים עם ביטחון עצמי גבוה, עם ביטחון עצמי לתור ולחפש את עצמם ולמצוא ולהגשים את עצמם בעולם, כי העולם בטוח ומוגדר עבורם. הוא לא מין דבר אמורפי, מפחיד וחרדתי. כי גבולות, לא גבולות חונקים, אלא גבולות גמישים, נותנים ביטחון. וכשאדם בטוח עם עצמו, הוא לא מסתובב אכול קנאי באנשים אחרים, כי טוב לו עם עצמו. אבל אם אנחנו כך פוחדים לעטוף אותם במסגרת, ונותנים להם חופש פרוץ, אנחנו נשיג חס וחלילה בסופו של דבר את ההפך. ילדים שיגדלו להיות חרדתיים, לא עצמאים, פוחדים לצאת לעולם, וקשה להם ליהנות מכל מה שיש לעולם להציע להם. מימוש עצמי, זוגיות, ילדים, עבודה וכו' וכו'. וזה אנחנו פוגשים בפרשה השנייה שלנו, בפרשה של בלק. אנחנו פוגשים שני רשעים מרושעים בפרשה הזאת. הראשון הוא מלך מואב, בלק בן ציפור,
שנבהל מהתבוסה המוחצת של סיחון מלך האמורי ועוג מלך הבשן מידם של בני ישראל, והשני הוא גדול נביאי הגויים, בלעם בן באור, שהוזמן על ידי בלק לקלל את עם ישראל, לקלקל לעם ישראל, לקלל ולקלקל להם, שלא יצליחו להביס גם אותו. אנשים פחדנים, אנשים שפחדו, אנשים שמקנאים בהצלחה של מישהו אחר. מי בכלל אמר לך שהם בדרך אליך? מי אמר שהם בכלל מאיימים עליך? זה שהם נלחמו בסיחון מלך האמורי ובאוג מלך הבשן אומר שהם בדרך אליך למואב? הרי ידוע שמואב, מה זה מואב? מאיפה מגיע עם מואב? אב העם מואב, אתם זוכרות את הסיפור עם לוט ובנותיו? בנות לוט? הרי כשהם ברחו מסדום, הם חשבו שהם נשארו אחרונים בעולם, ובנותיו של לוט שיקרו אותו, ונכנסו להיריון מאבא שלהם, וקראו לילדים שלהם מואב, מאבא, מאבא, זה עם מואב. אז מי אמר לך שהם בדרך אליך? אז שני הרשעים האלה הם במצב שהם כל כך לא מרוצים מעצמם, כל כך לא אוהבים את עצמם, כל כך פוחדים שהם משליחים את זה על אנשים אחרים החוצה, כן? שונאים את כולם ומקנאים בכולם, כי כולם הולכים לגנוב להם משהו, כי הם מפחדים שיקחו להם, ייקחו להם, מי ייקח לכם? שבו בשקט, תהנו ממה שיש לכם. מה, ממה אתם דואגים? ממה אתם פוחדים? אין ממה לפחד. אז שני הרשעים האלה, בלק ובלעם, מסתובבים מאתר לאתר, מקריבים קורבנות ומנסים לקלל הכי טוב שאפשר את עם ישראל, ונכשלים כל פעם מחדש. כי כידוע אנחנו יודעים, בלעם בא לקלל ויצא מברך. כי הקדוש ברוך הוא כל פעם שם לו בפה מילים טובות במקום המילים הרעות שהיו לו בפה. הוא עמד השקיף על המאהל של בני ישראל ורצה להוציא מהפה שלו דברים לא יפים, ובמקום זה אמר, מה טוב הוא עליך ישראל משכנותיך יעקב, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, כן? יצא לו בדיוק ההפך. אז אנחנו צריכים להבין, השנאה והקנאה הזאת מגיעים ממקום של חוסר ביטחון. זה ככה הסיבוב שניסיתי לקשור את שני הדברים ביחד, כי אנחנו מסיימים את הזמן. לפעמים אנחנו שומעים סיפורי גבורה על אנשים מדהימים שעשו דברים מדהימים בחיים שלהם, אנחנו לא מבינים מאיפה החוסן הנפשי שלהם, מאיפה הכוח שהיה להם, איך הם הצליחו לעשות את מה שהם מצאו, איך הם הצליחו לעבור את מה שהם עברו ועוד לצאת מהצד השני טובים, בריאים ומתפקדים בעולם ותורמים לעולם. אז אני חושבת שזה בגלל שהיה להם בסיס מאוד חזק מההתחלה, של מסגרת אוהבת, מגינה ועוטפת, של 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 גבול, של, כי בתוך גבול, רק בתוך גבול אפשר לגדול בטוח. וכזה סיפור הגיע אליי הבוקר בוואטסאפ. בשנים האחרונות אני יצרתי קשרים עם כמה נשים מדהימות בוואטסאפ, אחת מהן אפילו פגשתי באופן אישי כשהגעתי לארץ באחת הפעמים. עם השאר עדיין לא נפגשתי אף פעם, אפילו לא אתכם לראות. אנחנו רק כזה בוואטסאפ מדי פעם מתכתבות, וממש אני מרגישה קשורה אליהם. יש ממש התפתח בינינו קשר, לפחות מהצד שלי. וזה כנראה חיבור של נשמות, שאת הקדוש ברוך הוא שולח שליחים טובים, מפגיש אותנו עם אנשים טובים, אפילו בוואטסאפ, במקומות האלה. אז אחת מהנשים המקסימות האלה קוראים לה שירית אוחנה. והיא במסירות נפש של ממש שנים, מעלה כל יום בוואטסאפ דברי תורה, דברי חיזוק, והיא מאוד אוהבת לשים סיפורים על צדיקים. כל יום היא מספרת לנו איזה, אתם מסרות, אני שם את זה בקבוצה שלנו גם, כן? איזה צדיק היום יש לו את היורצייט שלו, למי יש אלולה, כן. עם סיפור על הצדיק הזה, עם תמונה על הצדיק הזה, מזמינה אותנו להדליק נר, ומספרת לנו. אז היום, בערב, עכשיו, אפשר להדליק נר, כי זה יום ההילולה של רבי יקותיאל יהודה הלברשטם, שזה האדמו"ר מצאנז, זכר צדיק קדוש לברכה. מי שרוצה יכולה להדליק לו אחר כך נר, לקרוא תהילים קצת, היא ממליצה פרק צדיק עד קופי, לקבל איזושהי קבלה טובה. ואנחנו בוא נספר כמה מילים על הבן אדם המדהים הזה, שנראה מה זה בן אדם עם כוחות, כאילו שאנחנו אפילו לא יכולים לעלות בדעתנו. אז אדמו"ר מצאנז, קלויזנבורג, רבי יקותיאל יהודה הלברשטם,
הוא נולד בגליציה בשנת תף ריש סמך דלת, והיו לו כישרונות באמת נדירים, והוא השקיע את רוב רובו בתורה, וכבר בתור ילד קטן הוא הצטיין מאוד בלימודים, במידות טובות, ולימים הוא סיפר, אני רגיל הייתי בטבעי, מגיל רך מאוד, שהייתי מביא לחדר שלוש פרוסות של מיני מזונות, נתתי שתי פרוסות לחבר מבית אני שלא היה לו, והסתפקתי לעצמי בפרוסה אחת. מי עושה כאלה דברים היום? אפילו מישהו מחלק, אם יש לו שלוש, מה, הוא ייתן למישהו אחר שתיים? הוא ייתן למישהו אחר אחד וישאיר עצמו שתיים. כאילו, הדברים האלה זה לא, זה, אני לא, בעיניי זה לא יאומן. פשוט לא יאומן. והוא אומר, ואם לא הבאתי אלא רק פרוסה אחת, נתתי את כולה לחברי ולא אכלתי מאומה. כי איכך יהיה מסוגל לאכול שחברי רעב ואין לו מה לאכול. אם אנחנו מדברים על אהבה, על מה זה אהבה של נתינה, זה, כאילו, יותר מזה אין. הוא אומר, את המידה הזאת של רחמנות השרישו בי אמא ואבא מיום שנולדתי. כזה היה טבע התינוק בכל בית יהודי בימים ההם. כאשר נכנסו הנאצים לקלויזנבורג, עברו עליו שבעת מדורי גיהנום. באותו היום שבו הגיע האדמור לאושוויץ עם רעייתו ואחד עשר ילדיו, נרצחו עשרה מהם. הוא נשלח לעבודות כפייה שאותן שרד אך בקושי. כשנשאל כיצד הצליח להתגבר על יסורי האיוב האלו, הסביר, איבדתי את כל משפחתי, איבדתי את הכל, אבל את הקדוש ברוך הוא לא איבדתי. בתקופת אימים זו התגלתה התנהגותו המופתית באופן לא רגיל. בשיא היגון והצרות הוא לא חדל מללמוד, להתפלל ולקיים מצוות של בן אדם לחברו. על פי עדות של אחד משרדי הגטו, גם בתנאי רעב קשים ביותר הקפיד הרב לא לאכול טריפה, להניח תפילין בכל יום, לארגן תפילה בציבור ולא לאפשר לקלגסים הנאצים לגלח את זקנו בתער. בתחבולות שונות ומשונות הוא הצליח להתחמק מחילול שבת, ויחד עם זאת הוא לא הניח לאף אחד לאחר לעשות העבודות שהיו מוטלות עליו. ההתנהגות האצילה שלו הגבירה את חמתם של הנאצים הארורים שהציקו לו עוד יותר ומאוד, והפליאו את מכותם בו. גם כשרמסו אותו ברגליהם הוא היה לוחש, צדיקו השם כיפי ומריתי, או תהם מתעתי כפרתי, או תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. זה מה שהוא היה ממלמל כשהיו דורכים עליו. וההתנהגות הזאת שלו לאט לאט הביאה לשינוי ביחס של הקלגסים, של הקלגסים אליו, עד שיצא לו מוניטין של איש קדוש. באחת ההזדמנות הוא סיפר שבתקופה הוא הלך עם, באותה תקופה הוא הלך עם נעלי עץ לרגליו, ויום אחד הזדמנה לו נעל מרופדת, והיא הייתה מרופדת בתוכו עם חתיכת אור, כאילו לבודד אותו מהקור, הם היו הולכים בשלג. וכשהוא הרים את הנעל לראות מה זה החתיכת אור הזאת, הוא ראה חתיכת קלף מפרשיות של תפילין בתוך הנעל. והיה כתוב על החתיכת קלף הזאת, הישמרו לכם פן יפתה לבבכם. והוא אומר, פרצתי בבכי כי חרה לי ביזיון הקודש, וגם נחרדתי מן הרמז שרמוז בזה מן השמיים. כשהגיעו חיילי ארצות הברית והודיעו על שחרורם ומתן אוכל עבורם, הוא היה היחיד בין הקהל של צפות, את של שלדים האלה, המוזלמים האלה, הוא ביקש מהחיילים אוכל כשר. לא, הוא לא התנפל על האוכל כשר הוא רוצה. בכוחות נפש אדירים, הרב אלברשטם התחיל מחדש להקים את ההריסות, הוא הפיח רוח חדשה בניצולי השואה, והקים רשת ישיבות ומוסדות תורה לבנים ולבנות בשם שארית הפלטה במחנות העקורים. האדמור ניסה בשנית ונולדו לו שבעה ילדים. בעשר אצבעותיו ייסד את חסידות צאנז המפוארת שנכחדה בשואה כמעט לחלוטין. לאחר השואה הגיע האדמור להרהב, ולאחר מכן בשנת תש"ח עלה לישראל. בארץ ישראל הוא ייסד את קריית צאנז בנתניה, ובהשפעתו ייסדו חסידיו את קריית צאנז ומוסדותיה בירושלים, תלמודי תורה, כוללי אברכים בבני ברק, חיפה, את השיכון בטבריה ואת המרכז החסידי הגדול בעיר צפת. כמו כן, הוא ייסד את בית חולים הדתי לניאדו בנתניה, את בית ספר לאחיות, מוסדות ליתומים. עם פתיחת בית החולים הוא אמר לאנשי הצוות הרפואי, בבואי להקים ולפתוח בית חולים חדש לאוכלוסייה הרחבה, שואף אני לא רק שיקפידו בו הקפדה מלאה על שמירת שבת וכשרות, ולא רק שיעסיקו בו רופאים מעולים מדרגה ראשונה, אלא גם ובעיקר שכל העובדים פה יהיו בעלי לב חם יהודי, שיאהבו את החולה, שמטרתם הבלעדית יהיה ריפוי החולה ולא ריפוי המחלה. כאילו זה...
אין, לא, לא עושים כאלה, לא, לא מייצרים כאלה יותר, אנחנו לא מייצרים. הראייה. זה אנחנו לא מייצרים את זה, זה אנחנו לא. גם הראייה היא אחרת. כן, כן. אז רבי יקותואל יהודה אלדרשטיין נפטר בקריאת צאנז בנתניה בליל שבת קודש ט' בתמוז שמתחיל הערב. זה פשוט, אני חושבת על התעצומות נפש של האנשים האלה שאנחנו, כל כך הרבה סיפורים כאלה של צדיקים, וזה לא צדיק מלפני מאות אלפי שנה, זה כזה מעכשיו. זה בן אדם שהקים, בנה את הארץ שלנו. רצחו לו את כל הבית בשואה, הוא יצא מהשואה שלד והקים לא רק את הבית שלו, אלא הקים קהילות שלמות ברחבי ארץ ישראל. אם זאת לא אהבה, אם יש ללמוד אהבה, אז זה ללמוד אהבה מכזה דבר. אז זהו, השיר שאני בחרתי לנו להיום, נקרא דרך ארוכה. אני לא יודעת למה השיר הזה עלה לי, אין לי מושג, אבל זה מה שעלה לי. הדרך ארוכה כתבה את המילים טליה אליגון, והלחין אותו קובי אושרת. במקור מבצעת אותו גלי אתרי, בפסקול של הסרט דיזינגוף 99, אבל אני בחרתי דווקא בביצוע של אניה בוקשטיין מ-2011, אני פשוט אישה מדהים, אז